זוואג'ה, יוחרג אין הנשואן, הנשים, יוחרג אין על, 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 על קלה, על, על, איך קוראים לה על קלה? על חריווה, חריווה זה קלה, חריווה. היא תגלס שער בלבית, מה תשתרלש? ולא תפעל מהרה, רק יפיפו אותה, יפעלו לה, יחנהינה, יפעלן לה חנה, יחבו בינה, יקח אלינה, יחלינה, יפה, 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 כמו יריח, כן. כמה ימים היו עושים את זה? חלוה שער, חודש ימים. חודש. חודש ימים, בלי עבודה, בלי זה, בלי כלום. ללילת הזוואג'ה, ללילת החופה, ללילת הזוואג'ה. ואז הנשואן בבית, בחדר לבד, חלווה, קוראים לזה חלווה. חלווה, חלווה כבירה, כמו פה, חק הנשואן. הנשואן זה הנשים, כן? יגלסני גנאים. הרגל, הרגל הגברים, זה בחלווה אחרת, הם וחדום. ירקסו, ישירו, הכל הום. וזהו, מתחילים אחר כך חיים שלהם. ישתגל, הזוג ישתגל, והמרת ישתגל. כל واحد معهم مهره من حق على الحق حق التيمون اول يوم يتزوج يتزوج وهي صغيره صغيره زكتنا لفعامي عاد بات 10 بات 10 بات 10 سنين يفعل ابوها بين ابوها وابوه ما يكدهش لما تبغار لما تولد ويش واحده تولدها واحدة ثنتين هاي تقوم عمتها أو أمها عمتها زي حمو حموتها أو أمها إيما شيلا هي تفعلها معصوب